הפועל ירושלים בבית הספר ביום ראשון. ושימו לב שאנחנו מפעילים השנה גם קייטנה, כמו כל שנה, קייטנת ספורט ושחייה. הילדים כל יום מקבלים שיעור שחייה. זו קייטנה ייחודית בכל ירושלים. כל יום שיעור שחייה והרבה כיף וספורט פה אצלנו בקייטנה, פרקים במשרד. יצא לדרך מקצה נוסף, אנחנו בכוונה לא שמים מוזיקה כדי שאתם תוכלו לדעת, אז קדימה, מותר לצעוק, קדימה, כל הכבוד. יפה, יפה. טוב, שיצטרף אלינו במדינה ברכה אחת כזה, לילדים ולילדות שנולדו בשנת 2003. אני יום שנה בני 8 עם עדיין תלמידים למולדת.